עומר יעקב, 22.2 רידו, כי הפסיק עליה המצלמה, קטגוריית הרקס, זהו, בהצלחה. עשר. חמש. שלוש. שתיים. אחד. גו! אחד. שתיים. שלוש. ארבע. טוב, שלוש, אחרון, דוך על הטבעות, ישר לשש, לא סטורן, טוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, עבוד, טוב, ארבע, חמש, מסיתם, סיבוב רבי, אחת, שתיים, שלוש, עוד אחד, וישר על הטבעות, ושש, תוס טורים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ליגוע עם הרגליים, חמש, שש, סיבוב חמישי, אחד, שתיים, שתיים, אחרון ישר, על הטבעות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, אחרון. טוב מאוד, ארבע ברפיז. אה, ירדנו? שש? כן. אחרי שלא דובלתי. אחת, שתיים, 35. חצי דקה לסיבוב, שתיים, שלוש, ארבע ישר לטבעות, שש לא קוראים, טוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, עדיפות, שש ומשתתף, אחד, שתיים, לזוז, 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 שלוש, ארבע, עוד שתי חזרות, חמש, חזרה אחרונה, נהר ידיים, תיגע, תיגע, תיגע בדלות. Thank you.
וחצי. עוד גרפיז אחד, עוד גרפיז אחד יש לך? כן, נכנסתי לו. לא, יש לך בין פיקר, יש לך חמש. כן. יאללה, ארבע מטר. מבין? טוב, חזק. מהשוון, טוב. שלוש, שתיים, אחד, רגע.